איה? יש לנו משימה סודית חדשה. אני מבקשת שתגיעו מיד. מרגלית, נדב מרגלית. נדב, אני יודעת מי אתה, שב. קיבלנו משימה סודית חדשה ממילאנו. סוכנים, הגיע הרגע. צריך לגייס אותם. מבצע פרימיום 666 יוצא לדרך. צאו לדרך בהצלחה. ברוכים הבאים לסטודיו גברה, שנצאת למסע שיהפוך אתכם לצלמים. הרבה דברים הולכים לקרות במסע הזה, אבל דבר אחד בטוח, הראייה שלכם הולכת להשתנות. רוצים לראות מה צופן לכם העתיד? קדימה, תתחילו לזבזק. בהצלחה. שירות המוצר טוב, שיהיה מעברים על המוצר, שירות הטקסטורה, המבנה, שיהיה מעברים. המשולש טיפה צריך להיות מתחת לעין, עם הקו של האף. איך זה מתחבר למשפחה, לחיים שלך? יש לך איזה שירות? אנחנו הולכים להגשים חלומות, ואני רוצה שתעופו עד השמיים וחזרה. קורס אופנה, ידי תיאורים, אין מצב שלכם רוחבים לדבלי, ושאתם עושים ככה. בפוטושופ הכל זה עניין של שכבות ומסכות. ולדייק את זה. אל תשכחו לדייק את זה. מהי, גמן? אבל שיצא קריספי. כן? בהצלחה. השוט לא בפוקוס, השוט לא טוב, תעיפו אותו החוצה. אף אחד לא יבוא ויגיד לכם, אה, תגידו,
היה ונדב, כל הכבוד. מבצע הפרימיום 666, הוכתר בהצלחה.